שלום, אני קטז'נה. אני מפולין, גרה בישראל ולומדת עברית. כאן, בערוץ היוטיוב פולין בעברית, אני משתפת אתכם ואתן בסיפורים על נשים פולניות. למה? כי נשים מהמדינה שלי הן לא בז'ז'ינות מבדיחות. אנחנו וונדר ווימן. הפרק היום הוא ממש מיוחד. בקרוב אני אתן הרצאה בזום במוזיאון בית לוחמי הגטאות. המוזיאון הוא פלטפורמה מצוינת לניהול דיונים, מה שגורם להרגיש שייכות לקהילה. בדיוק כמו בקיבוץ. להן, הפרק הזה מוקדש לנשים יהודיות שלחמו נגד הכובשים הגרמנים במלחמת העולם השנייה. חלקן לחמו גם במרד גטו ורשה בשנת 1943 וגם במרד ורשה בשנת 1944. סיפורן יקשרו אותנו לסרטון הבא שבו אתמקד בדיוק במרד ורשה וגיבורתו שלו. בואו נתחיל. את הרשימה אני פותחת עם צביה לובטקין, מנהיגה בתנועות נוער, מנהיגה ולוחמת במרד גטו ורשה או מרד ורשה, מייסדת ומנהיגה קיבוץ לוחמי הגטאות. צביה נולדה בשנת 1914 בעיירה ביטן שבמזרח פולין. הייתה חברה בתנועת הנוער החלוצית דרור. בתקופת הכיבוש הגרמני, צביה הייתה לדמות המרכזית בפעילויות התנועה בוורשה. צביה עסקה בחידוש חוות ההכשרה, בהקמת קיבוץ עירוני, בפעילות חינוכית, כולל הקמת גימנסיה במחתרת. ביולי 1942, שבוע אחד בלבד לאחר התחלת האקציה הגדולה, הוקם הארגון היהודי הלוחם, על ידי התנועות החלוציות. צביה הייתה אחת החברות המייסדות. היא נטלה חלק בהתנגשות המזוינת הראשונה נגד הגרמנים בגטו, בינואר 1943 ובמרד גטו ורשה באפריל אותה שנה. היא הייתה בין הלוחמים המעטים ששרדו את המרד. היא הייתה חברה בפלוגות שרידי האייל במרד ורשה ב-44, ולאחר דיכוי מצא מהסה בדירת מסתור עד השחרור העיר. ב-1946 צביה עלתה לארץ. היא נישאה ליצחק צוקרמן. נולדו להם 2 ילדים. צביה ויצחק היו ממייסדי קיבוץ לוחמי הגטאות. היא נפטרה ב-1978. על מצבתה נכתב רק שמה הפרטי, צביה. צביה היה לשם שסימל את גבורת מורדי הגטאות. נכדתה של צביה לובטקין, רוני צוקרמן, היא הייתה טייסת הקרב הראשונה בחיל האוויר הישראלי. אני מזכירה אותן בפרק העשירי שעוסק בנושא טייסות פולניות במהלך מלחמת העולם השנייה. הגיבורה הבאה היא הפקה פולמן רבן. הפקה הייתה חברה בתנועת דרור ובארגון היהודים הלוחם בו שימשה כקשרית. הפקה נולדה ב-1924. היא גדלה במשפחה עם ערכים ציוניים וערכים תנועות הנוער החלוציות. בגטו ורשה, הפקה למדה בגימנסיה מחתרתית של תנועת דרור. בשנת 1941 הפקה עברה מבית הוריה לגור בבית דרור. שם חלקה חדר עם הנה פלוטניצקה, אחותה הצעירה של פרומקה פלוטניצקה. צביה לובטקין ויצחק צוקרמן, שהיו בין המדריכים בבית דרור, עיצבו את דרכה בחיים. במסגרת פעולותיה כקשרית העבירה הפקה פרסומים תנועתיים ומסרים לחברי ברחבי גנרל גוברנמן. הדבר שאפשר לה לעשות זאת היה המראה החיצוני שלה, בלונדינית, כחולת עיניים ודוברת פולנית רהוטה. בהוראת המנהיגים של התנועה, הפקה עברה לדירת המסתור של תנועת דרור בצד מחוץ לגטו.
שם גרה עם טושיה אלטמן ותמה שניידרמן. בדירתן החביאו אקדחים ורימונים שהיו אמצעי הלחימה הראשונים שיועדו לאייל בגטו. בנוסף פעלה להברחת חברות וחברים מהגטו. בדצמבר 1942 האבקה ויצחק צוקרמן הצטרפו לפעולה של מחתרת גטו קרקוב נגד הגרמנים שכוללה בין היתר התקפה על קפה ציגנריה, מקום הבילוי של אנשי אס. היא המתינה ללוחמים בבית מסתור. הבית הוקף באנשי גסטאפו שלקחו אותם לכלא מונטלופיך. בחקירתה הציגה עצמה בזהותה המזויפת וכך נרשם כפולניה שעזרה ליהודים. בינואר 1943 האבקה נשלחה למחנה אושוויץ-בירקנאו כאסירה פולניה. לאחר כ3 חודשים במחנה חלתה בטיפוס והועברה לחדר חולים. בו שכבה בסמוך לקשרית לונקה קוז'ברודסקה, שלא הצליחה לשרוד. מאושוויץ האבקה נשלחה למחנה נשים ravensbrück. שוחררה באפריל 1945 בזכות פעולת ההצלה של רוזן פולקה ברנדוט. היא הגיעה למנדט הבריטי ב-1947. האבקה נמנתה עם מייסדי קיבוץ לוחמי הגטאות ומוזיאון בית לוחמי הגטאות. היא ליוותה מסעות נוער לפולין, סיפרה את סיפורה האישי ואת סיפור התנועה. האבקה התחתנה עם יזקיאל רבן ולשניים נולדו 3 ילדים. היא נפטרה ב-2014. פנינה גרינשפן נולדה בשנת 1923 למשפחה מסורתית וציונית. לאחר פרוץ המלחמה עברה עם משפחה לוורשה. בתקופת ההכנות למרד, פנינה עסקה בהברחת נשק ופצצות אל הגטו ובגיוס כספים למאבק. עם פרוץ מרד גטו ורשה, פנינה נמנתה עם הקבוצה שלחמה באזור המברשתנים בגטו בפיקודו של מרק אדלמן. לאחר כמה שבועות של לחימה, 34 לוחמים, ביניהם פנינה, הועברו מהגטו דרך תעלות ביוב. לאחר חודשים ארוכים של שהייה ביערות, חזרה פנינה שוב לוורשה ונקלעה אל התופת של מרד ורשה ב-44. אחר כך פנינה נפגשה עם השרידים המעטים מבין חברי הארגון היהודי הלוחם שהפכו למשפחה שלה. ביניהם היה גם ידידה הקרוב מימי הגטו והיער חיים פרימר. ב-1945 הם הגיעו לארץ והקימו את ביתם. נולדו להם 2 ילדים. על גבורתה זכתה פנינה לעיטור כבוד מנשיא פולין. פנינה גרינשפן פרימר נפטרה ב-2016. משה פוטרמילך לבית גלייטמן הייתה אחת מאחרונות הלוחמות ששרדו במרד גטו ורשה. היא נולדה ב-1924 בוורשה וגדלה בה. משה, שכל משפחתה נרצחה במהלך המלחמה, הצטרפה לארגון היהודי הלוחם בתחילת 1943. היא הייתה חברה בתנועת הבונד הסוציאליסטית. באפריל 1943 הצטרפה עם חבריה לתנועה למרד גטו נגד הגרמנים. לחמה עם המורדים עד לחיסול המרד. יחד עם קומץ החברים הלוחמים, משה הצליחה להימלט מהגטו דרך תעלות ביוב. היא הצטרפה לפרטיזנים ובאוגוסט 1944 השתתפה במרד ורשה. מיד לאחר מלחמת העולם השנייה עלתה לארץ. משה נישאה ליעקב פוטרמילך. לזוג נולדו 2 בנות.
היא התגוררה במרכז הארץ, פעלה להנצחת המורדים בגטו. גם משה זכתה לעיטור כבוד מנשיא פולין. משה פוטרמילך נפטרה ב-2007. הלה שיפר רופאייזן נולדה ב-1921 בקרקוב. בנעורה הצטרפה לארגון פטריוטי פולני של נשים לאימון צבאי, ואחר כך הצטרפה לתנועת הנוער החלוצית עקיבא. מתחילת הכיבוש הגרמני, יחד עם חברים מהתנועה המשיכו את פעילותם החינוכית והתרבותית באופן חשאי. בהמשך הצטרפה לפלוגה של המחתרת בוורשה. שם התחדשה פעילותו של תנועת עקיבא. ביולי 1942 הלה השתתפה והוחלט להקים את הארגון היהודי הלוחם. 3 קשריות בעלות חזות ארית, הלה שיפר, מניה מנצ'לס והנקה בלס. הופקדו על הקשר בין מחתרת גטו ורשה ומחתרת גטו קרקוב. נסיעותיה בין שתי הערים כללו משימות ליווי של צעירים שיצאו ליערות להילחם, העברת כספים, תעודות מזויפות ונשק. שבוע לאחר פרוץ המרד גטו ורשה נשלחה הלה לבונקר הפיקוד ברחוב מיווה 18. ב-8 במאי 1943 המפקד מרדכי אניאלביץ' שלח אותה במשימת קישור לסגנו יצחק צוקרמן בניסיון להקים קשר עם המחתרות הפולניות להשגת נשק לטובת המרד. הלה הצליחה להעביר את המסר ליצחק צוקרמן. בצד הארי הלה מצא מעשה יחד עם לוחמים נוספים, בהם טושה אלטמן. בסוף מאי 1943 עברה למקום מחבוא בפרברי ורשה עם חברות שרה בידרמן ושושנה לנגר. שושנה לנגר נתפסה ונרצחה. ביולי הלה ושרה נתפסו ונשלחו למחנה ברגן-בלזן בגרמניה. אחרי המלחמה במחנה פליטים בבלגיה ארגנה קבוצה של צעירים עולים במסגרת עלייה ב'. היא עם הלה הגיעה לארץ בראש השנה בשנת 1945. הלה הכירה את אריה רופאייזן והם נישאו. לזוג נולדו 3 בנים. בשנת 1961 הלה זומנה להעיד במשפטו של אדולף אייכמן בירושלים. לאורך השנים הלה סיפרה את סיפורם של לוחמי מרד גטו ורשה ופעילות חברי תנועת עקיבא. העידה, הרצתה ויצאה למסעות לפולין. הלה שיפר רופאייזן נפטרה בערב יום השואה ב-2017. זהו להיום. כפי שאמרתי בהתחלה, זה יהיה פרק מיוחד, ממש כמו הפרק הבא, בנושא הנשים שלחמו במרד ורשה בשנת 1944. להתראות.